שלום, סופה, שלום לך. שלום. שלום לכם. שמתם את העם היהודי, גם את האנושות. האנושות אולי הייתה מתאוששת, העם היהודי לא היה מתאושש. וזה באמת תרומה היסטורית כבירה. Это исторический вклад в мировую историю. אנחנו כולנו גאים בכם. אני רואה את המדליות של המלחמות. Мы все вами гордимся. כנראה שמגיע לך. ואני יודע שכל מדליה כזאת עלתה בהרבה דם, הרבה הקרבה. Своей кровью вы заслужили. ולכן אני מעריץ גדול שלכם. והעם חב לכם תודה גדולה. Я уже говорю. חג שמח. שמח. זה הגדול. יש עוד. Sir, honored to meet you. Are you veterans? Good to see you, sir. Thanks. It's an honor. Good to see you.